שלום, איך מקיימים עשה לך רב? ומהי החשיבות שבכך? עשה לך רב זה לא חובה. זה לא נפסק ברמב״ם ובשולחן ערוך. זה בפרקי אבות, אפילו פעמיים. קנה לך רב, עשה לך חבר. קנה לך רב, עשה לך רב, עשה לך רב, קנה לך חבר. פעם שנייה, עשה לך רב, הסתלק מן הספק. זו עצה עליונה. אדם לא חייב לעשות לעצמו רב. הוא יכול לשאול פעם את הרב הזה, פעם הרב הזה, פעם הרב הזה. בתנאי שזה לא פסקים סותרים. כל הרבנים הם טובים, צדיקים וחסידים וקדושים. אבל כדי להתרומם ולהתעלות, זו עצה עליונה של חיבה שלו רב אחד. וזאת למה? כי אז יש לו שיטה, שיטה. בעבוד רבי נתן, שזה הרחבה של פרקי אבות, על ידי רבי נתן, תלמידו של רבי הנשיא, יש משל. אדם שיש לו הרבה רבנים, דומה לאדם שיש לו שדות מפוזרים במרחב. אז כל הזמן נוסע לפה, נוסע לשם, קרוע בנסיעות ובשבילים ובכבישים. עשה לך רב. אדם יש לו כל השדות מסביב לבית. צריך להשקות, מוציא יד דרך החלון, פותח ברז. צריך משלוח ירקות, מאחורי הבית, מסתובב, שולח ירקות. אותו דבר, יש לו רב אחד, מה שרבו לימד אותו בתורה, הוא מוצא אותו בהלכה, מוצא אותו במדרש, מוצא אותו בגמרא. הכל שיטה שלמה. והוא יודע לפתור בעיות. הפילוסוף דקארט, בספרו הנאום על המתודה, נותן משל. עיר ישנה, עיר חדשה. עיר ישנה, עתיקה, היא מאוד מעניינת לתיירים. פה ארמון מזמן המלך הזה, פה טיילת מזמן המלכה הזאת. פה איזה מין גן מזמן הנסיך הזה. לתיירים זה מעניין, לגור זה לא טוב. כי זה לא מתוכנן היטב. כי יש פקקים. כי אי אפשר לחנות על יד הבית עם הרכב, עם סחורה או בשביל חולה ויולדת. כי כדי לקנות צריך להתחוצץ בכל העיר. כי צריך ללוות את הילדים לבית הספר בגלל מעברי חצייה וכן הלאה. וגם הביוב עולה, וקר בחורף, וחם בקיץ. אבל עיר חדשה, היא תוכננה על ידי מהנדס ערים אחד, מראש ועד קלה. יש חנליה על יד כל בית, יש כיווני אוויר, רוח צח בקיץ. שמש בחורף. יש מרכז קניות, תוך 10 דקות גומרים כל הקניות. הילדים מגיעים מן הבית לבית הספר ולגן, בלי מעברי חצייה. גשר עילי, מעבר תחתי. לגור זה נפלא. לתיירים אין מה לראות. אומר דקארט, רנה דקארט. מי שלמד מהרבה פילוסופים, הוא מעניין, הוא מבריק, אבל הוא לא יודע לפתור בעיות. מי שלמד מפילוסוף אחד, אולי הוא לא כל כך מבריק, אבל יש לו שיטה. מה נעשה? אני כבר למדתי, אומר דקארט, מהרבה פילוסופים. ולכן אני מחליט, אני עושה לוח חלק, טבולה רזה, מוחק את הכל, בונה מההתחלה. על פי פילוסוף אחד. עשה לך פילוסוף אחד. קל וחומר, המבדיל בין חול לקודש, עשה לך רב אחד. שלום.